ביום יום אנחנו הולכים ויושבים על כיסא ויושבים מול המחשב ונותנים לגרביטציה ככה למשוך לנו את כל השרירים והשלד. אז יש איזשהו ניסיון במהלך האימון לתת לגוף להיענות גם לכוחות שמושכים מעלה, כוחות שמושכים לצדדים, בעצם משהו שמאפשר לגוף להתהלך הרבה יותר מוחזק ומחזיק את עצמו. בעצם להיות יותר אדון לעצמך ולגוף שלך, ופחות כנוע לכוחות היקום בכדור הארץ. זאת התנועה במפרק הכתף שעובדת בסינכרון עם השירה. אם אתה רוצה שתשאר את זה, אני צוללת במפרקה. נכון? ארץ' עוד 5, 4, 3, נכון. אחרון ארוך, exhale, open. Yes. מנעד התנועה הוא ספירלי, ובאופן שבו המכשיר בנוי ובאופן שבו רפרטואר התרגילים בנוי, אנחנו מאפשרים לגוף לעבור דרך מקסימום טווח התנועה של הספירלה. ואז בעצם את מאפשרת לגוף שלך לחקור את כל זוויות התנועה, שאולי הוא כבר שכח שהיו לו פעם אי שם כשהוא זחל על הרצפה, וזו חוויה מדהימה על הגוף, לגלות ככה את המקומות החדשים האלה, ואת יודעת עוד סנטימטר שאת יכולה ללכת אליו פתאום מרגיש כאילו גילית עולם חדש, וכאילו נולדת לגוף חדש.